יחי המלך המשיח, ראש השנה בפתח. הבעל שם טוב הקדוש מספר משל על בן מלך אהוב שיום אחד החליט לעזוב את הארמון ולצאת לטייל ברחבי הממלכה. במהלך נדודיו, הבגדים, בגדי המלכות, הלכו והתפוררו, נקרעו והתלכלכו, וכבר לא היו נראים כבגדי מלכות יפים והדורים. גם השפה העדינה שבה משתמשים אנשי המלוכה בארמון, אצל בן המלך הלכה והתחלפה בשפה המונית והזולה של פשוטי העם. וכך אחרי תקופה מאוד מאוד ארוכה, שבן המלך שכח מאיפה הוא הגיע, שכח כיצד צריך להתלבש, כיצד צריך לדבר, יום אחד בן המלך מתעורר וחפץ לחזור לאבא שלו הביתה. צועד בן המלך אל הארמון, הוא מגיע, אבל בשער עומדים שומרים שלא מזהים אותו ולא רואים שזהו בן המלך. הבגדים שלו מזמן לא נראים בגדים של בן מלך. הדיבור שלו, השפה שבה הוא משתמש. ובן המלך שכל כך רוצה לראות את אבא שלו, עומד בשערי הארמון ובוכה וצועק בקול, אבא! ובצעקה הזו הוא מעורר את אביו המלך שיוצא מהיכל מלכותו, מהארמון החוצה, פותח את השערים, תופס את בנו, מחבק אותו באהבה גדולה. אותו דבר אומר הבעל שם טוב, זה אנחנו, בני המלך, אנחנו עם ישראל, בניו של הקדוש ברוך הוא, שבראש השנה, כאשר אנחנו תוקעים בשופר, אנחנו צועקים לקדוש ברוך הוא בצעקה פשוטה מעומק הלב, צעקה שמבטאת את האהבה שלנו אליו. וכשבראש השנה נעמוד בבית הכנסת, נתפלל ונבקש, מלוך על העולם כולו בכבודך, ריבונו של עולם, הגיע הזמן שתביא לנו את הגאולה האמיתית והשלמה, ותמלוך אתה בכל העולם, תכף ומיד ממש, בהתגלותו של הרבי שליט"א מלך המשיח. יחי אדוננו, מורנו ורבנו, מלך המשיח לעולם ועד.